1, 2, 3, 4. זהו סיפור חשוב על ילד, אחר כך נער, היום כבר איש. איך השנים אפלה ופלת, חלפו להם מבלי שהרגיש. יחד נשאיר לו כאן הערב. כבר מעשי רמזו לו שיתבגר אך צביקה חשב אחרת ומתעקש ידו להישאר אולו דוי רד פטו עוד שהיה כולו רק ילד בבית הספר היסודי כבר אז הצחיק את כל החבר'ה עם חוש ומוטו וייחודי בגיל 15 הכרנו ישר ידעתי הוא בשבילי אמרו לו שיתרכז בלימודים כי זה תלמד להתנהג מה